תכירו את מטוס הקרב האימתני של חיל האוויר הישראלי, ה-F-35 אדיר. מדובר על חוד החנית של מטוסי הקרב, בעל אופי רב משימתי, יכולות התגנבות והתחמקות ממקמים, והוא גם עמוס בטכנולוגיות המתקדמות ביותר בעולם. ה-F-35 מייצר דחף של 43,000 פאונד, או בשפתנו 65,000 כוחות סוס, ומגיע למהירות מקסימלית של 1.6 מח, שזה 1930 קמ"ש. ה-F-35 אדיר יאלץ את הטייס המיומן לעמוד ב9G כוח דחף, שזה כמעט כפול מכוח הדחף שמופעל על נהג פורמולה 1 ברגעי השיא. האדיר מסוגל לשאת מגוון רחב מאוד של טילים, כולל טילים כבדים עם ראשים גרעיניים למקרה של בעיה חמורה, ובנוסף יש לו מערכת מתקדמת לזיהוי איומים מרחוק בכיסוי של 360 מעלות. האדיר הוא ללא ספק הביג דדי האולטימטיבי של קרבות האוויר, או כפי שהאמריקנים אוהבים לכנות אותם, דוג פייטס. והתקלות אווירית מול טייסינו המוכשרים תגרום לתום קרוז בטופ גן להיראות כמו צ'רלי צ'פלין בשנות ה-40.